ערב טוב. אנחנו נמצאים ממש לפני ל"ג בעומר, ובעיצומם של ימי ספירת העומר. חשבתי לעסוק בדבר שהרבה פעמים עוסקים בו, אבל אני מקווה שנעסוק בו מזווית שהיא קצת פחות שגרתית בעיסוק שלה. וזה המדרש המפורסם שנמצא גם בתלמוד ירושלמי, גם במדרש איכה, על היחס של חכמים למרד בר כוכבא. הדברים הם ידועים, ואף על פי כן אני רוצה ללמוד ביחד את המדרש הזה ולנסות להוציא משם עניינים שהם מתחת לפני השטח, שיש בהם גם, אני חושב, הוראה רוחנית, אולי אפילו מעשית, מוסרית, ביחס להתבוננות שלנו והפעילות שלנו בדור הזה, בדור של תחייה. אני אקרא את המדרש ישר בתרגום לעברית. רבי עקיבא, כשהיה רואה את בר כוכבא, היה אומר, זהו מלך המשיח. אמר לו רבי יוחנן בן תורדה, עקיבא, יעלו הסבים בלחייך ועדיין אינו בא. וזה אומר, עוד הרבה שנים שתהיה מתחת לפני האדמה ויעלו הסבים על גופך, זה עדיין לא התקופה של ימות המשיח. היו צרים הרומאים על ביתה. והיה שם בן כוזיבה. בן כוזיבה זה השם שלו, שמעון בן כוסבא. והיו לו 200,000 מקוטעי אצבע. דהיינו, הבחינות לסיירת שלו, לצבא שלו, שלפעמים יש רושם באגרות שזה היה גם גיוס חובה. אז במגילות שנתגלו בים המלח, על כל פנים, הבחינות היו מי שקוטע לעצמו אצבע. יש מי שאומר ולא אומר איי. שלחו לו חכמים, עד מתי אתה עושה לישראל בעלי מומים? זה הדרך? לעשות את הלוחמים, את עם ישראל בעלי מומים? אמר להם, ואחי בדקו, אני רוצה לבדוק אותם, לבדוק את הכשירות, את הסיבולת, את הגבורה, את היכולת לעמוד באתגרים לא פשוטים, אני רוצה לוחמים שעשויים ללא חת. אמרו לו, כל מי שאינו עוקר ארז מלבנון, אל תקבלו לצבא שלך. יש הרבה דרכים איך לבחון חיילים. והיו לו 200,000 מכאן ומכאן, במספר שעל דרך ההפרזה, הכוונה היא, הוא שמע בסופו של דבר לביקורת ולהכוונה של חכמים. ובשעה שהיו יוצאים למלחמה, היו אומרים, לא תסעוד ולא תסקיף. אל תעזור, רק אל תחשיב. תעשה טובה, אל תתערב, אנחנו נסתדר. מה זאת אומרת? שהרי כתוב בתהילים, הלא אתה אלוהים זנחתנו ולא תצא אלוהים בצבאותינו. זאת אומרת, אנחנו לא רואים שיש סייעתא דשמיא. אנחנו נמצאים בדור נוראי מבחינת כל המצב תחת השלטון של האימפריה הרומאית האכזרית. אז אתה לא איתנו, אבל לפחות אל תעזור לאויבים שלנו. אם אתה תהיה ניטרלי, אנחנו נסתדר. ומה היה עושה בן כוזיבה? היה מקבל אבני בליסטרה באחת מארכובותיו ומחזירן, והורג מהן כמה נפשות. גבורה עצומה, גבורה לא אנושית במידה רבה. ועל זה אמר רבי עקיבא כך. מה זאת אומרת ועל זה? על מה שסיפרנו למעלה. על זה אמר רבי עקיבא שזה מלך המשיח. גם בר כוכבא, שקרא לעצמו נשיא ישראל, אמר לחכמים, אני מלך המשיח. ככה מופיע בגמרא במסכת סנהדרין. הגמרא שם אומרת שהוא אמר על עצמו שהוא מלך המשיח, ושם הגמרא מתארת שחכמים בדקו אותו אם הוא מורח ודאין, שנאמר על המשיח ועריכו ביראת השם. מלך המשיח יהיה בעל חוש ריח
מפותח. הכוונה היא שתהיה לו עדינות רוחנית, שהמשפט שלו יהיה משפט שהוא יהיה בדקות, בעדינות. אנחנו רוצים לראות אדם עם רוח הקודש, ובדקו האם בר כוכבא הוא אדם שכזה, הם ממש לא ראו כנראה את זה עליו, והם רואים ככה, אז בגמרא כתוב וקטלו, ראו שהוא לא, אז קטלו אותו. אני לא חושב שהכוונה היא שהרגו אותו, ככה מפרשים גם חלק מהמפרשים, הכוונה היא רפו ידיהם ממנו. אז יש דעות בחז"ל שקצת מסתייגות, אבל רבי עקיבא אומר זה מלך המשיח. מול רבי עקיבא את מי מעמידים? מעמידים תנא בשם רבי יוחנן בן תורתא. למיטב בדיקתי אין יותר מאמר שנאמר ממנו בש"ס או במדרשים. זה הפעם שהוא מובא. הוא דמות אנונימית במידה רבה, עלומה על כל פנים. אין לנו איזשהו מסורת נוספת בשמו. מולו מעמידים את גדול חכמי ישראל באותו תקופה. הרי רבי עקיבא במרד הראשון, לפני חורבן הבית, היה עדיין צעיר. המרד הזה הוא ממש בסוף ימיו. ובסוף ימיו כל גדולי ישראל של אותו דור הם תלמידיו ותלמידי תלמידיו. אם רבי עקיבא אומר שזה מלך המשיח, אז כל תלמידיו ביחד איתו, ככה מופיע גם בתלמוד ירושלמי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, כשהיה רואה רבי את בר כוכבא, היה אומר, זה מלך המשיח. הוא אומר את זה אחרי שזה קרה, הוא לא אומר שרבי עקיבא טעה. אז תלמידיו ותלמידי תלמידיו, שזה בעצם כל גדולי הדור, או על כל פנים רוב חכמי הדור, הם בגישה של רבי עקיבא. מול זה יש דעה, שהיא דעה מאוד ברורה, אבל היא דעתו של מי שאיננו מכירים ממנו שום מסורת הלכתית או אגדית. אבל אני חושב שאם אנחנו היינו באותה תקופה, אנחנו בוודאי היה לנו הרבה יותר קל עם המאמר של רבי יוחנן בן תורתא מאשר עם התפיסה של רבי עקיבא. איך אתה רבי עקיבא יכול לומר על דמות של בריון שמנעץ ומגדף כלפי מעלה ממש, אתה יכול לומר עליו זה מלך המשיח? מה היה קורה היום אם מח"ט גבעתי לא היה אומר את הפסוק שמע ישראל וכולי לפני היציאה לקרב, אלא היה אומר אנחנו צריכים לבטוח בכוחנו ועוצמת ידינו. כוחנו הוא זה שינצח את המלחמה. האדם הוא זה שיעשה את המלחמה. ואנחנו מבקשים מהיושב במרומים שיעשה טובה ויסתלק וישב בצד ואנחנו ישאיר לנו את העבודה. מה היה קורה? זה בכלל היה עובר? היו עושים, לדעתי, אולי אני קצת נאיבי, אבל היו עושים איזה הרבה יותר רעש מאשר עשו עם מה שהוא כן פרסם. וזה היום. אנחנו מדברים על דור שאין עדיין את התופעה הזאת שנקראת אתאיזם. יש אולי כמה פילוסופים בעולם, אבל אין תופעה חברתית כזאת של אתאיסטים. בטח לא בעם ישראל. וזה גם, והאמת היא שזה גם לא משפט כפרני, זה לא משפט שאומר אין אלוהים, זה משפט שאומר ריבונו של עולם, אנא שב בצד. לפחות אל תחשיב. אבל מה פתאום לומר דבר כזה, ואיך זה בכלל עובר, ואיך על זה אומר רבי עקיבא כך? אפשר להתווכח ולחשוב שרבי עקיבא אומר כך על הגבורה של בר כוכבא. זאת אומרת, על זה שהוא היה לוקח אבנים ומקבל את האבנים בישראל ומחזיר אותם, והייתה גבורה עצום, אבל זה אמר רבי עקיבא כך. זה התחמקות, מפני שהמדרש מתאר את כל הסדרה כולה. המדרש מתאר מבט כללי על בר כוכבא, זה בר כוכבא, ועל זה אמר רבי עקיבא כך. רבי עקיבא יודע בדיוק עם מי יש לו עסק. אם המדרש היה חושב אחרת, הוא היה אומר מה אמר רבי עקיבא, והיה מספר את הגבורה של בר כוכבא, היה אומר שעל זה אמר רבי עקיבא כך, ואחר כך היה מספר את הסיפור עם פקודת יום לחייל של בר כוכבא, ועל זה אומר רבי יוחנן בן תורתא, זה לא מלך המשיח. זה היה סיפור פשוט, אבל הסיפור הוא קצת יותר מורכב. לפני הכל,
רבי יוחנן בן תורתא אומר לא זה לא האדם אלא זה לא התקופה, ורבי עקיבא אומר זה זה. ולמה הוא אמר זה זה? מתארים שני דברים, אחד העוצמה הצבאית והגבורה האנושית, והשני הסגנון של ההנהגה הצבאית שלו. ועל זה אמר רבי עקיבא כך, זה מאוד מוזר. אני לא אריך בדבר ידוע, שאנחנו יודעים שהרמב״ם מביא את זה אפילו להלכה, נכון? הרמב״ם מביא להלכה שהקריטריונים של רבי עקיבא ביחס לבר כוכבא הם הקריטריונים ההלכתיים לאינדיקציה מי זה מלך המשיח. ודימה הוא וכל חכמי דורו וכולי, לא וטעה אלא ודימה, יש כאן דמיון וכולי. רבי שמעון בר יוחאי אומר כך עכשיו רבי, הוא לא אומר שהוא טעה, הרמב״ם לומד מזה הלכה למעשה. אבל איך הרמב״ם יכול ללמוד מזה הלכה למעשה? הרמב״ם אומר שצריך להיות עוסק בתורה ובמצוות כדוד אביו. הרמב״ם במקום אחר אומר שהוא צריך להיות עם מדרגה של רוח הקודש, הוא יכול להיות מלך המשיח. הרב בקבצים הוא מסביר את העמדה של רבי עקיבא, או יותר נכון הוא מסביר את העמדה של בר כוכבא, כן, רק כדי לקבל איזושהי פרופורציה. אז יש מחקר על מה מצאו במגילות ים המלח, אז יש כל מיני דברים. רואים שבר כוכבא הוא דמות מאוד מאוד לא פשוטה, מי שיושב בצהל ולא מתגייס למלחמה, אז הוא כותב להם שם שהוא יעשה בהם שפטים וכולי, וכולם צריכים להתגייס, אין דבר כזה, כולם, אנשים יושבים ולא אכפת להם משהו למעם ישראל. אבל מצד שני יש מכתב, אני קורא את המכתב בלשון הארמית המדוברת אז, הוא מבקש מחיל ההספקה שלו, וימתון לך הדסים וערבים, ותקן יתן ושלח יתן למחנה. אני מבקש הספקה של הדסות, הדסים וערבות למחנה הצבא שלי, חסר לנו בסוכות. זה לא דמות לא דתית, אין דבר כזה דמות לא דתית באותה תקופה. אומר הרב בשמונה קבצים, שבדור של נפילה, בדור של ייאוש, בדור של שליטה מוחלטת של האימפריה הרומאית האכזרית בעם ישראל, בר כוכבא נקט בגישה שאפשר לחלוק עליה, אבל אני חייב להרים את האמון של העם בעצמו, אני חייב לגייס לשורות הלוחמים אנשים שיהיו בטוחים שמסוגלים להרים את העולם על הכתפיים שלהם. אני לא יכול אנשים שיגידו בעזרת השם, אני לא יכול אנשים שיגידו כן ישמחו על עזרת שמיים, אני חייב אנשים שיהיו בטוחים ביכולת שלהם לנצח את האימפריה הזאת. זה משהו לא נורמלי, צריך לחנך בן אדם כזה. אני לא יכול שיבוא אליי כל מיני בן אישים ותוך כדי האימון יפתחו תהילים ויגידו תהילים נגד תהילים, אני לא יכול דבר כזה, אני חייב פה גברים אחד אחד. הגישה הזאת היא גישה קיצונית של תשובת המשקל למצב רוחני מסוים, ויש בה אפשרות להבין אותה. הרבי עקיבא לא מתעלם ממנה, אבל זה לא מפריע לו לזהות כאן פוטנציאל אדיר. זה לא מספיק, צריך לצרף לזה את מה שבעל הענף יוסף בפירוש שלו על המדרש כותב, שרבי עקיבא לא התכוון שהוא מלך המשיח, אלא שזה בחינה של משיח בן יוסף לפני משיח בן דוד, שבר כוכבא הוא כלי מפצו של הקדוש ברוך הוא לפני הגאולה, שדרכו תבוא הגאולה, כמו שאחרים, כמו אפילו כורש, אפילו נבוכדנצר, נקראים משיח. כן? כל מי שהוא משרת את המטרה האלוקית של הגאולה, הוא בדרך לגאולה, והוא בבחינה, יש בו בחינה של משיח. מעין ההספד של הרב על הרצל. אז רבי עקיבא יודע אם יש לו עסק, ויש חכמים שלא מסכימים, אבל הרמב״ם אומר ודימה הוא וכל חכמי דורו. יש אחרים, זה לא נחשב, כי
החכמים הגדולים באמת, הם התלמידים של רבי עקיבא, אנחנו מכירים אותם, כל התורה שבעל פה מהם. אז זה רוב או כל. טוב, בואו נמשיך הלאה. שלוש שנים ומחצה הקיף אדריאנוס קיסר לביתה. והיה שם רבי אלעזר המודעי עסוק בסקוב טענותו. רבי אלעזר המודעי הוא דודו של בר כוכבא. רבי אלעזר המודעי הוא עמוד של תפילה, צדקות ופרישות. וכל יום ויום הוא היה עסוק בסקוב טענותו, וכל יום ויום היה מתפלל, ריבונו של עולם, אל תשב בדין היום. כל יום הוא מצפה לגאולה, ליבו נמצא עם הלוחמים, יש מקורות שגם הסנהדרין הייתה שם בביתר, חכמי הדור היו שם, רבי אלעזר המודעי נמצא בלב שלו עם הלוחמים, והוא מתפלל שאנא, הקדוש ברוך הוא, אל תשב בדין היום, אל תנהג איתנו במידת הדין. לבסוף נתן אדריאנוס דעתו לחזור. בא קוטי אחד, יש ויכוח מה היה באמת עם השומרונים באותה תקופה, היו עם בר כוכבא, היו נגד המרד, עם הרומאים, עם היהודים. כנראה זה היה מין מצב מורכב על כל פנים, שמצד אחד חלקם אולי לא, וחלקם יכלו להראות את עצמם שהם כאילו עם חילותיו של בר כוכבא. זה מסביר קצת את הסיפור הבא. מה שומרוני אחד מצאו את אדריאנוס קיסר ואומר לו, אדוני, כל זמן שאותה תרנגולת מתפלשת באפר אין אתה יכול לכבוש אותה. אלא אמתן לי שיעזור לך לכובשה. אומר לו, אתה חושב שהבעיה שלך זה בר כוכבא? אנחנו יודעים שזה לא ככה. בדלת, יש שם תרנגולת שמתפלשת באפר, יש שם איזשהו צדיק שיושב על הארץ ומתפלל צם ומתפלל כל יום, ובגלל זה אתה לא יכול לכבוש. אני אסדר את העניינים. יש לנו יכולת להיכנס בהיחבא. מיד נכנס בסתר למדינה, מצא את רבי אלעזר המודעי שהיה עומד בתפילה. עשה עצמו לוחש באוזנו של רבי אלעזר המודעי. הוא אומר, תמות נפשי עם פלישתי. הוא המתאבד הראשון. הוא ממש הולך למסור את נפשו על מותם של היהודים. הוא הולך להראות את עצמו כאילו הוא מרגל. ולהפליל בזה את רבי אלעזר המודעי, שיחשבו שרבי אלעזר המודעי זה כמו רבן יוחנן בן זכאי במרד הראשון שרצה להשלים עם הרומאים וביקש את יבנה וחכמיה, זה שהוא לא האמין במרד. אז כמובן זה ישר עושה שמועה עושה כנפיים, השומרים מביאים אותו לבר כוכבא. כן, אומרים, באו השומרים, אומרים לבר כוכבא, הדוד שלך רוצה לעשות שלום עם הרומאים. קורא בר כוכבא לאותו קוטי, אומר לו, מה אמרת לו? שימו לב ללשון החלקלקות המאוד מאוד מחושבת, אומר לו, אם אני אומר לך את מה שאני אמרתי לו, הקיסר הרומאי יהרוג אותי. ואם אני לא אומר לך, אז אתה תהרוג אותי. בין כך ובין כך אני מת, כי אני לא יכול לגלות לך את הסודות שאמרתי לו. אז עדיף שאני אמות. בלי לומר לך, ולא יתגלו הסודות של הקיסרות הרומאי. אז עכשיו בטוח שהוא מרגל, ובטוח שרבי אלעזר המודעי מופלל. בן כוזיבא היה בטוח שרבי אלעזר רוצה להשלים, הוא ממתין עד שדודו יגמור את התפילה, בכל אופן. כיוון שגמר רבי אלעזר את התפילה שלו, הוא שולח להביא אותו אליו. אמר לו, מה אמר לך הקוטי הזה? רואה אותו מה? הוא היה איתך, נכון? מה הוא אמר לך? שוב, הלשון מסגירה את כל המחשבות הפנימיות. אמר לו, אין אני יודע מה לחש לי באוזני, ולא שמעתי כלום שהייתי עסוק בתפילתי, ואין אני יודע מה היה אומר. הוא חוזר על אותו משפט, בווריאציה שונה שלוש פעמים. אני לא יודע מה הוא לחש לי באוזני, אני הייתי עסוק בתפילתי ואני לא יודע מה הוא אמר. זה משפט שמסגיר פחד נוראי ממה שעתיד לקרות עוד שנייה. כי הוא רואה, הוא מסתכל על האחיין שלו ורואה את מבטי הזעם בעיניים שלו, הוא יודע מה בדיוק הוא עלול לעשות עוד שנייה.
ולכן הוא מגומגם. ואכן, מה שלא צריך לקרות קורה. בן כוזיבה נתמלא רוגז, בעט בו ברבי לזר בעיתה אחת והרגו. זה גם בעיתה של בר כוכבה, וזה גם דמותו הצנומה של רבי לזר המודעי, שהיה כנראה גם מבוגר וגם אחרי צומות של כל החיים כמעט. יצאה בת קול ואמרה, הוי רואי האליל עוזבי הצון, חרב על זרועו ועל עין ימינו. אמרה לו, אתה סימית את זרועם של ישראל, וסימית עין ימינם. אתה, בן כוזיבה, סימית את הזרוע ואת העין של עם ישראל. לכן, הזרוע שלך יבוא שתיבש, ועין ימינך כהות יחה. מיד גרמו אבונות, ונלכדה ביתר, ונהרג בן כוזיבה, והביאו ראשו לפני אדריאנוס. אומר אדריאנוס, מי הרג? מי צריך להרוג אותו? אנחנו כבר 3 שנים בסיפור הזה. אמר לו אחד מהליגיון, אני הרגתי אותו. אמר לו, אני רוצה לראות את הגבייה. הלכו, ראו, זה נחש. אמר, זה בטוח. זה לא אנחנו. אנחנו ניסינו 3 שנים. זה משהו משמיים. זה כמו שאמר לי אותו כותי. אם אנחנו נשאל את עצמנו שאלה פשוטה, מי השם? המחשבה הפשוטה תהיה בר כוכבה. בר כוכבה, אתה חושב שאתה מלך המשיח? מה, אתה לא מבין שכוחם של ישראל תלוי בזכות לימוד התורה, תלוי בזכות התפילה, תלוי במאגר הרוחני של עם ישראל? מה אתה חושב שאתה, מה הבת קול אומרת לו? אתה סימית את זרועם ואין ימינם. אם בת הקול הייתה אומרת לו, אתה סימית את אין ימינם. אני מבין? איך נקראים סנהדרין בלשון של התורה? אם מעיני העדה. אבל היא לא אומרת לו ככה, היא אומרת לו, אתה סימית את זרועם של ישראל. אתה חושב, לא רק שאתה לא יודע שהוא העין של עם ישראל, שזה שריטה ראשונה, שאתה לא מבין שיש כאן הדדיות בין שני חלקים, הצד הרוחני והצד הגשמי, זה מה שמלך המשיח צריך להיות, אבל אתה אפילו לא יודע שהוא הזרוע של עם ישראל. זה הרבה יותר מה שאתה חושב. הטעות שלך היא הרבה יותר פטלית מאשר לחשוב שהוא הצד הרוחני ואני הצד הגשמי. הוא הבסיס לצד הגשמי. התורה, התפילה, זה הבסיס לקיום היהודי, העולמי. מאוד קל להאשים את בר כוכבה, מאוד פשוט. אבל אם נשאל את עצמנו ונתבונן קצת יותר מורכב, איך אנחנו היינו מתפללים? הרי רבי לזר מתפלל, הוא ניצא בביתר, הוא לא ניצא במקום אחר. הוא לא ניצא בצפון, בגליל, לא נמצא בדרום היותר רחוק, הוא ניצא בביתר. עם הלוחמים, אתה מאמין ביד. איך אנחנו היינו מתפללים? תפילה שלום המדינה, תפילה שלום חיילי צה"ל, מה אנחנו מתפללים? חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, נכון? זה מה שאנחנו מתפללים. עטרת ניצחון תעטרם. מה הוא מתפלל? אל תשב בדין היום. למה? למה הוא מתפלל ככה? שאלה שנייה. אם רבי עקיבא היה שם, והקוטי הזה היה בא לרבי עקיבא, בר כוכבא היה מתבלבל? ממש לא. אז למה הוא התבלבל? למה הוא טעה טעות כל כך גסה? הוא גם לא אדם זר, הוא הדוד שלו. אתה סועד איתו לפעמים סעודות שבת, לא? סעודות חג, אתה מדבר איתו, לא? אין תקשורת? אתה מכיר אותו, הוא מכיר אותך. מה אתה חושב עליו? מה, אתה לא יודע מה הוא חושב? אתה לא יודע שהוא מאמין ביד? כנראה שלא.
כנראה שאין כל כך תקשורת. ואולי אין כל כך תקשורת בגלל שרבי אלעזר המודעי הוא מצד אחד, אם מותר לומר, זה מה שחזל אומרים לנו כאן במדרש, מצד אחד הוא מאמין בסוף, אבל יש לו הרבה ביקורת על הדרך. הוא לא מאמין בשליחות הציבור של בר כוכבא כל כך. הוא מפחד. יש לו הרבה ביקורת על הצבא, על צבא ההגנה לישראל. יש לו הרבה ביקורת על הפוליטיקאים. יש לו הרבה ביקורת על ראשי המדינה. והוא יודע להצביע בעין על הרבה מאוד ביקורות. וכיוון שהוא מאוד מודע לביקורת, הוא מפחד שהקדוש ברוך הוא יעמוד בדין. התפילה המקסימליסטית שלו, תפילה חשובה, וכל מה שהוא מתפלל לזה לא קורה כלום. אל תעמוד בדין היום. כי אם תעמוד, נורא והיום. ויש צדק בדברים שלו, הוא לא טועה. כשהוא מצביע על ביקורות, הוא מדייק. הוא מצביע על ביקורת שיש מה לבקר. ורבי עקיבא לא ידע את זה. בר כופרה לכן לא, הוא מסוגל להתבלבל, מסוגל לחשוב, מסוגל לחשוד, מרגיש ריחוק, מסוגל לבעות, הוא לא סופר אותו. יש בעייתיות גדולה בבר כוכבא, אבל כשהרמב״ם מנסח, ואפילו שהמדרש מנסח, היא לא אומרת גרמו אבונותיו של בר כוכבא ונלקר לביתה. כשהמדרש מנסח וכשהרמב״ם מנסח, הוא כותב וגרמו האבונות ונלקר לביתה. מה זה אבונות? אבונות. לא אבונות ספציפיים של מישהו מסוים. זה טרגדיה שמקיפה את שני הצדדים, כנראה. הרב, במכתב לבני עקיבא, בתף רש צדיק זין, מודפס במאמרי הראייה, תף רש צדיק ד', סליחה, תף רש צדיק זין, כבר הרב לא היה בן אחים, שנה לפני פטירתו, כותב כך, הוא מדבר על מידת רבי עקיבא המיוחדת. אז הוא מדבר על שלוש מידות. על דבר ראשון, מסירות נפש עצומה לתורה. דבר ראשון, על זה שכל התורה שבעל פה יונקת ממנו. ומידת רבי עקיבא המיוחדת, שימו לב, שהיא מתעוררת עכשיו בזמן צמיחת הישועה להיות לנו לאור עולם. מה היא המידה המיוחדת של רבי עקיבא? ההתלהבות והמסירות לחזק כל חזון של גאולה ותחייה לישראל וארצו. לא לבקר, לא לעמוד מן הצד. יש שיחה שפרסמה לפני כמה ימים, של אחד מתלמידי החכמים המיוחדים בדורנו, וכשהוא מביא את רבי עקיבא ואת המרד ואת הלקח שאנחנו צריכים ללמוד מהמרד הזה, מה הלקח? אז הוא אומר, עבודת דורנו היא כעבודת תלמידיו של רבי עקיבא. על דורנו מוטל להצמיח מקרבו גדוד של מאמינים, תלמידי הרב ורבנו, המתמלאים באורות נתיבות גאולתם ומאירים לרבים. לדעתי זה הפוך ממה שהרב כותב. ברור שזה צריך. רבי עקיבא הקים את עולה של תורה, אבל המסר הגדול זה שרבי עקיבא לא עמד מהצד, שרבי עקיבא לא ביקר, שרבי עקיבא היה דמות הפוכה מהדמות השנייה שמוזכרת כאן במדרש, אלא דמות שחיזקה כל מה שאפשר לחזק, שנתנה כתף מתחת לכל מה שאפשר. שני הדברים נכונים, אבל תלוי על מה אתה שם דגש. אני חושב שהתפקיד שלנו בדור הזה, בדור של תחייה, זה מצד אחד, זה מה שאמרתי גם בשבת בסעודה, כל העוצמות הפיזיות, כל העוצמות הנפשיות, כל העוצמות הרוחניות יונקות מתורה.
בלי תורה אין עוצמות. אבל את העוצמות הרוחניות האלה שצריכות להצעיד את העם קדימה, הן לא עוצמות של ביקורת, הן עוצמות של שותפות, הן עוצמות של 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 ביחד, ביחד אמיתי. וזה הלקח הגדול. רבי עקיבא שלח את התלמידים שלו, הוא היה עם הלוחמים, הוא התפלל להצלחת המהלך וחיזק את המהלך. הוא ידע, נכון, זה משהו שבשיחות פרטיות אולי היה לו גם מה לבקר את, את בר כוכבא, אבל בר כוכבא ידע שהוא יכול למצוא אצלו אוזן קשבת ולב חם ומישהו ששולח אותו קדימה, ואז יש סיכוי שמזה יצמח משהו. כשזה קורס, הרמב"ם אומר, עד שנהרג, כיוון שנהרג נודע להם שאינו, אי אפשר היה לדעת לפני כן. לפני כן אתה צריך לעשות את המקסימום שלך לחזק את המהלך. לא מצליח, לא מצליח. אבל דורנו, זה הדור של הגאולה האחרונה, זה חייב להצליח. אז מה שיש לנו זה רק ללמוד תורה במשך שנים ארוכות, ואחרי שאנחנו מתמלאים בתורה, לא לעמוד מנגד, אלא להיות שותפים פעילים בכל הגשמת החזון, בכל מרחבי ארצנו. אלף תודה.